מעצבים רבים ונחשבים נמשכים לעצב גופי תאורה. זה לא מקרי. השילוב בין טכנולוגיה מתוחכמת, דמיון אינסופי וגם אסתטיקה משמשים קרקע פוריה ליצירה. יעקב קמחי, מנכ"ל ובעלי קמחי תאורה, איתנו כאן. שלום לך, מה שלומך? שלום. אתה יודע, רק בתחילת התוכנית הזאת וכמעט בכל תוכנית, בסוף איזה מעצב באיזה דרך שלו או שזאת העבודה שלו יגיע לתאורה. אתה מודע לזה של המשיכה הזאת? בהחלט. עולם התאורה עבר בשנים האחרונות תהפוכות גדולות, בעיקר בתחום הלדים. כשאנחנו מפרידים אנשי התאורה, אנחנו מפרידים אותם לשני נושאים. אחד זה הצד הטכני, והשני זה הצד הדקורטיבי. כשהיום הביטוי הוא לכיוון הצד הטכני, כלומר, הלדים הגיעו לעוצמות כאלה, שהן מחליפות גם את ההלוגנים למיניהם, הטמפרטורה שיוצאת לכיוון התאורה היא נמוכה מאוד. נכון לרגע זה, המחירים הם כרגע עוד גבוהים לכיוון הברנדים הטובים. אבל אנחנו לאט לאט נראה את זה כמוצר יותר ויותר עממי. אבל אני חושב שכמו כל דבר שהוזל בשנים האחרונות, כמו בכיוון המחשבים והטלוויזיות והפלזמות, כן, הכל יוזל גם להערכתי לכיוון הלדים. מסירות הצבע, כלומר הצבע שאנחנו מקבלים, הגוונים שאנחנו מקבלים כדוגמת האפור והאדום שאנחנו רואים פה, הגיעו לגוונים הרבה יותר אמיתיים. אנשים שבאים אליכם כבר יודעים לדבר בלדיות? עוד לא. חלק קטן. נו, זה הבאנו אותך קצת שנתחיל לדבר בלדיות, כי זה הדבר הבא. אבל אמרנו טכנולוגיה, וזה הטכנולוגיה שייכת לעולם הלדים, אבל דקורציה. בדקורציה. ועדיין זה מנצח, תודה. בהחלט. ראינו בתערוכה האחרונה שילוב גדול מאוד, התגברות של בדים צבעוניים, עץ, פלסטיק, הכל לכיוון דברים יותר חמים. יש חזרה קצת לרטרו, לנחושת. השנדליירים עדיין מככבים, או שכבר קצת... יש ירידה קטנה לכיוון... עומעם כסמם, כי היה קצת איזה... השוק הוצף בשנדליירים האלה. יש ירידה קטנה מהקריסטלים, ועלייה לכיוון הדברים היותר החמים, השנדליירים מנחושת, בצבעים של קופר, קופר זה נחושת אדומה, של אוקסיד, של נחושת טבעית, שימוש גדול בבדים. יש היום הרבה העילים בבד, מבדי לייקרה, שהם נמתחים יפה. עכשיו אני כבר רואה את עקרות הבית, הן ממש עולות בדמיוני, אומרות, ומה עם האבק, אדוני? מה עם האבק עם הדברים האלה? אז את יודעת מה אני עונה? מה? גברתי, תאכלי בצלחות פלסטיק כדי לא לשטוף אותם. תודו שזו תשובה נהדרת. אני מאוד מודה לך שהגעת אלינו.